אז לפני שמתחילים אתם יכולים לעצור את הסרטון ולקרוא את הדיסקליימר. בגדול מה שרשום כאן זה שאני לא יועץ פיננסי או יועץ השקעות, וכל מה שנאמר בקורס הזה הוא למטרות חינוכיות בלבד, וכל האחריות היא כמובן עליכם, אז קחו את זה בחשבון. כל מה שאני מספר לכם זה מה אני עשיתי ומה עבד הכי טוב בשבילי על סמך הניסיון שלי בלבד. אז בפרק הזה אנחנו נמשיך ונלמד עוד כמה מושגים בסיסיים שכנראה אתם תתקלו בהם בהמשך. כמו שלמדנו את מושגים בסיסיים חלק א', עכשיו אנחנו לומדים את חלק ב', ושוב, המטרה של הקורס בעצם ללמד אתכם שפה חדשה, וכאשר ותתקלו במושגים הללו, אז תבינו באמת על מה מדובר. כמובן שאתם תמיד תוכלו לשאול שאלות בקהילה, ולחזור לסרטון כאן אם לא הבנתם או לא זכרתם. אז אנחנו נתחיל ממדדים, או באנגלית זה נקרא אינדקס. ככל הנראה, אתם שמעתם כבר על זה, ואולי אפילו אתם משקיעים בעצמכם בתעודות שהן מחקות מדד, דרך הפנסיה שלכם, או קרן השתלמות, או באופן עצמאי. אז אם אתם לא מכירים, אז בואו נעשה קצת סדר בעניין הזה. אז מדד הוא בעצם סל של מניות, שמקטין לכם את הסיכון מחשיפה של מניה אחת בודדה לקבוצה של מניות. בדרך כלל בשיעורי כלכלה ימליצו לכם לעשות תיק השקעות במקום להשקיע במניה בודדה, כי אתם רוצים לבזר את הסיכון שלכם ולעשות אפילו אותה תשואה עם פחות סיכון. אבל אנחנו רוצים להבין איך זה משרת אותנו למסחר, אז כעיקרון אנחנו נרצה לדעת מה מצב השוק הכללי בדרך כלל, כי זה יכול להשפיע על כמות ההזדמנויות שיהיו לנו, ולפעמים במקרה קיצון זה יכול גם להשפיע על האסטרטגיה, ויהיו מצבים באמת שנימנע מלסחור בגלל מצב השוק הכללי. בדרך כלל זה יהיה בירידות מאוד מאוד חזקות של השוק. וחשוב שתזכרו את ההערה הזאת שרוב המניות זזות עם תנועת השוק הכללי, לכן אחד מהאינדיקטורים שלנו יהיה להסתכל על מצב השוק הכללי. אז מדדים פופולריים הם ה-S&P 500, כמו שרובכם מכירים, שזה בעצם תיק השוק בהגדרה שלו, זה 500 החברות הגדולות בארצות הברית, ויש לכם את הנסדק, שזה בעצם 100 החברות הטכנולוגיות בבורסת הנסדק, יש גם את הדאו ג'ונס, שזה בעצם 30 החברות הבכירות בארצות הברית, והראסל 2000, שזה כבר יותר מדד יותר גדול, עם 2,000 חברות, שגם חלקם אפילו חברות מאוד מאוד קטנות, ואני מאמין שרובכם משקיעים לטווח ארוך ב-S&P 500, שכמו שאמרתי הוא מוגדר כתיק השוק, ובטווח הארוך באמת הוא מוכיח את עצמו ועולה לאורך זמן עם תשואות באמת יפות. אז אם שמעתם את הביטוי להכות את השוק, מתכוונים לאם עשית תשואה עודפת גבוהה יותר מהתשואה של מדד ה-S&P 500. עכשיו אם אני רוצה להשקיע במדד, יש כאן בעיה, כי אני לא יכול באמת להשקיע באופן ישיר במדד, אני צריך לקנות את הנגזר שלו, למשל קרנות צה"ל, או באנגלית זה נקרא ETF, וזה בעצם מה שמוביל אותי למושג הבא. אז תעודות צה"ל בעצם זזות אחד לאחד עם תנועת המדד, זה ממש מחכה אותו. והפופולריות שאני משתמש, אם זה למדדי השוק, זה ה-QQQ, שזה בעצם תעודת הסל שמחכה את הנסדק, וה-SPY, שזה בעצם תעודת צה"ל שמחכה את ה-S&P 500. יש גם תעודות צה"ל של סקטורים מסוימים, כמו למשל ה-USO, שזה תעודת צה"ל של סקטור הנפט, MSOS של סקטור הקנאביס, IBIT ו-ETHA, שזה בעצם תעודות צה"ל של איתריום וביטקוין, ו-GLD ו-SLV, שזה תעודות צה"ל של זהב וכסף. ואלה בעיקר תעודות הסל שאני משתמש כדי לראות את מצב השוק הכללי, וגם את מצב הסקטורים הפופולריים שבדרך כלל כל כמה שנים יש להם ריצה מסוימת בגלל חדשות מקרו למיניהם. אז כמובן שיש עוד הרבה תעודות צה"ל, ואפשר להיכנס לאתר פינוויז, יש על זה גם סרטון הדרכה בקבוצת הדיסקורד, ותוכלו לראות באמת את מפת החום זה נקרא, ממש את כל תעודות הסל, את כל המדדים, אם זה S&P 500, אתם יכולים לראות את כל המניות שנמצאות ב-S&P 500, אתם יכולים לראות את כל המניות שנמצאות בנסדק, בדאו ג'ונס, אתם יכולים לראות פה גם את כל תעודות הסל, יש פה המון דברים בפינוויז שאפשר לראות, למשל תעודות צה"ל פופולריות לאחרונה, שזה בתחום השבבים, אפשר לראות את ה-SOXX ואת ה-SMH, שבעצם אלה התעודות צה"ל של השבבים, אז באמת לא לדאוג, לא צריך לזכור בעל פה את הכל, אך כן צריך להיות מעודכנים בחדשות לפעמים, בסקטורים חמים, ואחת הדרכים היא לראות את הגרף של תעודות הסל הללו, לראות איך הגרף זז, האם באמת יש עליות מטורפות, ואז זה ממש אומר שהסקטור הזה חם, וכמובן יש את הקהילה שגם תעזור לכם להבין איזה סקטורים חמים כרגע, שאני כמובן אעדכן אתכם אם יש סקטור חם, סביר להניח שאתם תדעו את זה מקבוצת הדיסקורד. אז המושג הבא הוא IPO, הנפקה הראשונית לציבור, שכבר דיברנו על זה, Initial Public Offering, דיברנו על זה בתחילת הקורס, אבל אני אחזור על זה בקצרה. אז זאת בעצם הדרך הרשמית של חברה פרטית להיות מונפקת בבורסה,
כדי שבאמת יוכלו משקיעים או סוחרים לסחור במניה שלהם. אז כל חברה מנפיקה מניות לפי הקריטריונים שנקבעו מראש לפי השווי שלה, לפי הביקוש שלה, ולכן המחיר ה-IPO שנקבע והכמות מניות המונפקות הן משתנות מחברה לחברה. זאת אומרת, יש חברות קטנות יותר שהן מונפקות לפי שווי שוק מסוים, ולכן יהיה להם מחיר שונה וכמות מניות שונה, ויש גם חברות גדולות יותר כמו ההנפקה האחרונה של SpaceX, שזה הנפקה של שווי של $2 טריליון, שזה המון, ואז המחיר יהיה גבוה יותר, כמות מניות תהיה גדולה יותר, וככה זה נראה. בנוסף לזה, ההנפקה דרך IPO היא גם היקרה ביותר, כי היא נעשה בצורה רשמית, וחברה צריכה לעבור את כל הקריטריונים שממש ממש נוקשים, לעומת הדרך הזולה יותר שעכשיו נדבר עליה, וזה בעצם על ידי מיזוג הפוך, או reverse merger באנגלית. זוהי בעצם הדרך המהירה והזולה יותר להיכנס לבורסה, ולרוב חברות פני סטוק זה מה שהן עושות, הן מתמזגות עם שלדים בורסאיים, זה נקרא SPAC באנגלית, וכך הן נסחרות בבורסה. יש בבורסה הרבה מניות שלדים שהמטרה שלהם הוא להתמזג עם החברות הפרטיות הללו, שרוצות את קיצור הדרך. והמושג האחרון, מיזוג או באנגלית מרג'ר, שזה בעצם מיזוג של שתי חברות שרוצות להתייעל, אז הן מתמזגות לאחת כדי להקטין את התחרות, כלומר להיות יותר מונופול, לשלוט במחירים ולחסוך בעלויות. אז בדרך כלל שחברה מפרסמת חדשות זה נראה כך, זה נקרא PR באנגלית או בעברית ידיעה לעיתונות, שזאת אחת הדרכים של חברה לפרסם חדשות, וככה זה ייראה כל פעם, רק עם כותרות אחרות. בדוגמה כאן אתם יכולים לראות חברה שהכריזה על מיזוג, והשנייה על מיזוג הפוך. אפשר לראות שזה מדובר כאן על מיזוג, מרג'ר, ופה אפשר לראות שמדובר על reverse merger, אפשר לראות את זה כאן למטה, definitive reverse merger agreement. ונעבור למושגים האחרונים בפרק הזה, שהם ספליט רגיל וספליט הפוך. נתחיל מספליט רגיל או פיצול מניות, שזה חברה שמחליטה להוריד את המחיר מניה שלה, כדי להיות נגישה יותר לעוד סוחרים ומשקיעים. בדרך כלל חברות גדולות כמו NVIDIA או מייקרוסופט או טסלה, כשמחיר המניה שלהם עולה בצורה משמעותית, הן יעשו ספליט רגיל כדי להוריד את מחיר המניה שלהם, כדי שלאנשים חדשים זה יהיה להם נגיש יותר ולא יקר מדי. ומה שקורה כתוצאה מהורדת מחיר המניה, כמות המניות חייבת לעלות, כי לספליטים אין השפעה על שווי השוק של החברה. זה רק שינוי במבנה המניות של החברה. אז בדרך כלל שחברה תכריז על ספליט, היא תכריז גם על יחס ההמרה. למשל בדוגמה כאן ניתן לראות חברה לפני הפיצול עם 50 מיליון מניות במחיר של $10, ונניח והם הכריזו על פיצול של 1-2, אז כמות המניה גדלה פי 2 ל-100 מיליון מניות, ומחיר המניה ירד פי 2 ל$5. ואלה חדשות טובות לחברה, כי זה מצביע על חברה טובה ויציבה שעלתה המון ויש לה הרבה ביקוש, והיא רוצה להעלות עוד יותר את הביקוש שלה על ידי משקיעים חדשים, שיכולים עכשיו גם לקנות את החברה. והמושג השני והפופולרי בקרב מניות הפני סטוקס הוא ספליט הפוך. הרבה חברות פני סטוקס עושות בדיוק ההפך, כי הן חברות לא טובות, וכדי לשרוד בבורסאות הגדולות, הן צריכות להעלות את מחיר המניה שלהן. כי למשל אחד הקריטריונים הוא שמחיר המניה בבורסה חייב להיות מעל $1. הבעיה היא שהחברות הללו הן מדללות את המניות שלהן, נדבר על זה בהמשך בפרק על דילול, והמחיר שלהם עם הזמן הוא במגמת ירידה. לכן הם עושים ספליטים הפוכים כדי להעלות את מחיר המניה שלהם כל פעם ולשרוד בבורסה ולא לרדת לבורסת ה-OTC. אז זה בדיוק הפוך מספליט רגיל, כאן מחיר המניה עולה וכמות המניות יורדת. אז אם יש חברה שמכריזה על ספליט של 10-1 ולפני הפיצול היא הייתה במחיר $1 עם 100 מיליון מניות, אז עכשיו אחרי הפיצול היא תהפוך למניה של $10 עם 10 מיליון מניות. שוב, אין השפעה על שווי השוק באותו הרגע, אלא רק שינוי במבנה המניות. אבל באופן כללי, אלה חדשות שליליות שמצביעות על חברה שהיא לא טובה. גם כאן ניתן לראות שתי דוגמאות לפרסום חדשות של שתי חברות שונות, הפעם זה מדובר על ספליטים. אז הראשונה מצד שמאל, חברת AKAN, הכריזה על ספליט, הפוך של 4.5-1, מה שאומר שזאת חברת פני סטוקס, לא טובה ככל הנראה. והחברה השנייה הכריזה על ספליט של 1-3, אפשר לראות כאן שזה פשוט הפוך. פה זה reverse stock split ופה זה 3-for-1 stock split, ויש גם חשיבות לסדר. אם זה 3-1 זה אומר שזה ספליט רגיל, אבל אם זה 1-4.5, זאת אומרת אם זה מהקטן לגבוה, זה אומר שזה ספליט הפוך, והגבוה לנמוך זה ספליט רגיל.